מה קורה אנשים? היום אנחנו משחקים סקיירוס. אז בואו נתחיל. ואם אתם רואים את הסרטון שלי, את הסרטון הזה, תשכחו לסמן בסאב, בלייק ובפעמון. אז בואו ניקח את הדברים שיש בצ'סט. אוקיי, סבבה, בואו נראה מה יש פה. וואו, הוא רוצה להגיע אליי. אני אנסה להפיל אותו עם זה. לא טוב. בואו ננסה להגיע מהר. יש פה חרב. יש, הפלתי אותו. טוב, הפלתי אותו. בואו נעבור לבא. בואו נראה מה יש פה. וואו, לא טוב. פה אני יכול למות בשנייה, זה לא מסתדר פה. וואו, שם נפלו. בואו אני מסתדר פה, חברים. נבנה פה גשר. אוקיי, בוא נבנה. וסבבה. נעליים. בוא ניקח שיהיה לנו. יש לנו. אז את זה לא צריך. בוא נבנה עוד גשר. אוקיי. גם פה אין אף אחד. אבל בואו נראה מה שבתיבות. חולצה אני צריך. חרב. לא, נשים במקום את הפיקקס במקום חרב. לא. וואו. לא טוב. לא טוב, אני צריך למצוא לי מקום אחבוא. לא טוב, הוא בא. אני אראה איפה הוא. בואו נאכל את האפל. וואו, בואו נגיע אליו. לא, הוא שם, שנייה. טוב, בואו נבנה פה גשר. לא. וואו, עכשיו הוא יבוא אליי. רגע, יש פה פרסומת, בואו נעביר אותה. מה, הוא לא הרגתי עד עכשיו, הוא היה יכול להרוג אותי. וואי, איזה מעצבן הוא. נעלה. וואו, נסה לצלוף בי. וואי. יש לי את זה. לא, הפיל אותי, יש לנו פסילה אחת. בואו נעשה עוד משחק. רגע, בואו נתחיל עוד משחק. בואו נתחיל פה. סבבה, בואו נסביר את הפרקור קטן. לא משנה. וואו, איזה מפה, תראו איזה מגניב. אוקיי, בואו נלך יש פה כמה צ'סטים. בואו נלך לצ'סט הזה. לא, הזה. לא משנה כל כך. ניקח מכנסי דיימון, ניקח כמה בלוקים. לא, בואו נשים את זה. לא, אוקיי. ניקח חרב דיימון. לא צריך את זה. בואו נשים עליי נעליים, קסדה. וחרב פה. אוכל. ואת זה פה. ובואו נתחיל. רגע, יש לי בלוקים? כן. בואו נתחיל ללכת אליהם קודם כל. בואו נלך אליהם.
וואי, הם יכולים להפיל... לא! הוא מנסה להפיל אותי פה. לא טוב, לא טוב, לא טוב. אני צריך לברוח איכשהו. וואו. וואו, איזה מעצבן הוא. לא טוב. וואו. טוב, פסילה שנייה. פסילה שנייה. בואו נתחיל עוד משחק אחד. נעשה עוד משחק אחד. רגע. בואו נעשה עוד משחק אחד. זה נראה לי טוב. אוקיי. בואו נבחר סתם איזה משהו, זה לא כזה חשוב. בואו נעשה פה פרקור. טוב. עוד 15 שניות, 14, זה מתחיל. פרקור קל. ממשיכים אותו פה. הנה פה. בואו נראה לאן נגיע. אוקיי, התחלנו משחק שלישי נראה לי או שני. לא רואים אותם כי הם שקופים, אבל יש לי טיפה אנשים. 4, 3, 2, 1. בואו ניגש לא משנה בבית הזה. בואו ניקח פה דברים. בואו הבית הזה בטח יש בו הכי הרבה דברים. אוקיי, בואו ניקח, בואו נראה מה שבשש הזה, ניקח פה הכל. סבבה, רגע בואו ניקח גם את זה. נזרק עליי שיקויים. ובואו נתחיל לפרוץ לכמה אנשים. בואו נראה מה, בואו נפרוץ להם. אוקיי, בואו ניקח את הבלוקים. ונבנה לנו פה גשר. אוקיי, רגע בואו נראה מה המצבת שלנו. אוקיי, המצבת שלנו. שנייה, יש לנו פה עוד פרסומת. טוב. אז בואו נבנה פה גשר. נשים פה איזה מים. וואו וואו וואו. מה אני עושה? אני אשים עליי במקום זה חולצה כזאת, בכנס, אין לי מכנס טוב יותר. בואו ניקח חפר, רגע בתול. נאכל. בואו נעלה. וסבבה. לava נקרא, לא, תביא את, אני צריך את הלava. מעניין אם הוא איתי. כן, הוא איתי. בואו נעשה 9. בואו נפתח את הצ'סט הזה. את החולצה הזאת אני לא כל כך צריך. בואו נראה מה שבצ'סט הזה. לא, הוא איתי, הוא בטים שלי. בואו נלך לשם. אוקיי. בואו נפתח את הצ'סט הזה, צ'סט. אוקיי, דברים טובים. נעליים. לא לקחתי נעליים. בואו נעשה את העצים. בואו נבנה פה. לא, יש פה משהו. וואו. טוב, אז חברים, פה נסיים את הסרטון. מקווה שנהנתם, ואנחנו נתראה בפרק הבא של מיינקראפט, ואל תשכחו לתת צעה, ויאללה ביי.